אפשר לדבר על נושא לא פחות מעניין, החרמות הבינלאומיים נגד ישראל והסיוע שמקבלים ארגוני שמאל בישראל מממשלות זרות. ארגון NGO מוניטור מנהל כבר שנים מאבק לעצירת הסיוע הזה באמצעות שינויי חקיקה שיגבירו את השקיפות, אבל יש גם דרך אחרת להילחם בתופעה השנויה במחלוקת הזאת, לפעול בנושא בפרלמנטים של המדינות שמתקצבות את אותן עמותות שמאל. שלום לפרופסור ג'רלד שטיינברג. שלום, ואם תרשה לי כמה תיקונים, אנחנו לא מדברים על ארגוני ימין או שמאל, ולא רק על ארגונים ישראלים, אלא בכלל עמותות שונות, גם פלסטינאים, גם אירופים, שמובילים את הקמפיין הזה, בעד BDS ולעמדה לדין של ישראל. תקן אותי אם אני טועה, הארגון שלכם איננו חף מאידיאולוגיה של צד מסוים. אני חושב שזה לא נכון, לא. אנחנו ארגון, אנחנו מכון מחקר, ודרך אגב אנחנו לא בעד החקיקה, תהליך החקיקה בישראל, ובדיוק החשיבות של השיחה שלנו, כי אנחנו עכשיו מדברים על השינויים שמתרחשים בתוך אירופה, ואני חושב שזה אולי יהפוך את כל העניין של חקיקה בישראל כמיותר. אז בוא נתחיל אולי בשאלה, למה כל כך חשוב מבחינתכם לעצור את התופעה הזאת של הזרמת כספים לעמותות שמאל בישראל? מה שחשוב לנו זה לחשוף את הנתונים. לעצור זה החלטות שאפשר להתקבל באירופה, גם בישראל. המטרה הזאת בעצם הושגה, נכון? המטרה הזאת בעצם הושגה בחקיקה הנוכחית. כלפי ישראל זה נכון, כלפי הארגונים הפלסטינאים ואירופים ברוב המקרים לא. אנחנו במדינות אירופיות למשל, וזה מאוד חשוב, עכשיו, רק עכשיו, במשך מספר חודשים ודיונים שהתקיימו השבוע בתוך המדינות באירופה, מתחילים להסתכל ושואלים את השאלה לאן הולך כל כך הרבה כסף לארגונים תחת הכותרת זכויות אדם, סיוע הומניטרי, שאנחנו שולחים למזרח תיכון, במיוחד לישראל והרשות הפלסטינאית. יש לך הערכת סכום כמה כספים עוברים מממשלות, מפרלמנטים לעמותות שמאל? אומנם לא כל הנתונים חשופים, אבל בערך זה לפחות חצי מיליארד שקל, בערך 100-120 מיליון אירו לשנה. שוב, אמרנו עמותות שמאל, ארגוני... שוב, אני לא חושב שזה הביטוי הזה... זהו, לא רק שמאל, אלא גם גורמים אירופיים שפועלים נגד ישראל, או בעד BDS, או דברים מהסוג הזה. זה מה שנקרא לופר, העמדה לדין של ישראלים בהג, זה פחות או יותר אותם ארגונים. אז איך אתם עושים את זה? מה אתם עושים? רוב החומר די גלוי, ויש גם סתירה, ואנחנו מעבירים את זה לסומת לב של המדינות האירופיות, שמצד אחד הם כולם מדברים על הצורך לשקיפות, אבל הם בעצמם לא תמיד מפרסמים את הנתונים. אז נכון שעכשיו בעקב החוק שהתקבל בישראל ב-2009, חוק העמותות, התיקון לחוק העמותות, כל ארגון ישראלי שמקבל את הכסף ממסגרות ממשלתיות, במיוחד באירופה זרות, צריך לדווח, אבל זה לא חל על ארגונים פלסטינאים, ודווקא ארגונים בתוך אירופה לא תמיד חושבים מאיפה מגיע הכסף שהם משתמשים על מנת לתמוך, למשל בדיון, בכנס שמנציח את הנקבה, שאנחנו רואים למשל בגרמניה. אז מאיפה הכסף ולמה דווקא המטרה הזאת של ארגונים שעוסקים בסיוע בינלאומי? ולאט לאט התמונה מתבהרת, והאירופים מתחילים להבין שא' זה לא מוביל לשלום, וב' אפילו זה בזבוז כספים, זה העיקר. ועל זה אני חושב, זה הסיבה שאני חושב שאתם מדברים איתי, כי שלשום היה דיון בפרלמנט האנגלי בלונדון, שעה שלמה בתוך המלאה של הפרלמנט, על הכספים, ההמון הליאות סטרלינג, שיוצאים לכל מיני ארגונים, לאו דווקא ישראלים ופלסטינאים, אבל בתוך זה, החלק גדול מהדיון היה דוגמאות של כספים של המשלמי המיסים האנגליים שהולכים לכל מיני פרויקטים קיקיונים או בכלל בניגוד להעמדה המדיניות של אנגליה עד שני מינות ושני ימים. אז מתחילים לשאול את אותם שאלות, למה אנחנו כל שנה מוצאים כל כך הרבה סכומים על ארגונים לא ממשלתיים, אנחנו כממשלה מוצאים כספים לארגונים פוליטיים לא ממשלתיים, ומה זה נותן לנו. פרופסור ג'רלד שטיינברג, תודה רבה על הדברים. תודה וכל טוב.